אקולייף, חיים ירוק. עכשיו אנחנו רוצים להגיד שלום לאמיר עובדת, מומחה לצמחים וגינות ובעל משתלה. צהריים טובים אמיר. צהריים טובים, מיכל, חג שמח. חג שמח, מה שלומך? בסדר גמור, אנחנו ככה דעת כבר מתחילים להיות עייפים, אנחנו בהכנות לחג, והקהל מגיע בהמוניו, הכל פורח ושמח, באמת עונה יפה. זה בהחלט עונה יפה בעיקר לצמחים ופרחים ודברים כאלה. נכון. וגם ולגיד אנחנו... עוד משהו קצר, כן? יש לנו כזה שפע בארץ, באמת מטורף. נכון. אנחנו נהנים משפע מיוחד. נכון. ואנחנו גם יודעים שהחגים המשפחתיים מביאים איתם הרבה מתנות, שרובן לא ממש שימושיות, וגם מוסיפות לנו בסופו של דבר הרבה השפעה. אז אתה מציע דווקא להוסיף את הירוק כמתנה, שזה גם יפה, גם פרקטי, ומי לא אוהב הציצים ופרחים בבית? נכון, לשיפור המצב רוח, וגם זה קצת מתאר אוויר, וגם מקרר לנו את הסביבה. נכון. כל הדברים הטובים. אז אני רוצה ככה היום לתת ככה טיפים כשאנחנו בוחרים צמחים, איך לבחור אותם, איך לדעת שאנחנו בוחרים נכון, שזה טרי, שזה יחזיק לנו הרבה זמן. אז בעיקרון שאנחנו מסתכלים, אם אנחנו בוחרים צמח במשתלה, אז כדאי שבאופן כללי, במראה הכללי שלו, רואה טרי, רענן, שלם כזה, מאוזן, ושיהיו לו כמובן, אם זה צמח פורח, שיהיו לו פרחים. אם יש לו פרחים, אז כדאי שיהיו כמה פרחים פתוחים כדי שזה יהיה יפה להביא למתנה, אבל שיהיו לו גם ניצנים סגורים, את יודעת, להמשך העתידי שלו. ואם אנחנו מדברים בהקשר של פרחים פרוחים, אז גם סחלבים, זה ממש אני ממליץ לוודא שיש לו רק... אבל תגיד, סחלבים שהם מהממים ביופיים, הם די מהר מתים לנו, לא? זהו, שזה לא נכון, הוציאו להם סתם שם רב, תכף אני אתן טיפ אחד קטן, איך באמת לא להרוג אותם מהר. יש איזו פעולה שאנחנו עושים שגורמת למות, אבל תכף נגיע לזה. אז אני אומר שאנחנו בוחרים אותם, נוודא שיש שניים, שלושה, ארבעה פרחים פתוחים, לא יותר, ושיש עוד הרבה כפתורי פריחה סגורים. אם אנחנו בוחרים במצב כזה, אנחנו מבטיחים שלפחות חודש וחצי הם יפרחו לנו מהתאריך שקנינו אותו, ואם מדובר בסחלב גדול, זה אפילו יכול להימשך ארבעה וחמישה חודשים תהליך הפריחה. מה אתה אומר? אבל זה בתנאי שאנחנו בוחרים אותו טרי ויפה. אוקיי. נסתכל גם על העלים שלו. ומטפלים אותו, ויסתכל גם על העלים שלו שהם טריים, בריאים, שיש להם ירוק רענן ולא דהוי. מבחינת מה שהזכרתי קודם לגבי שגיאה אחת שעושים סחלבים וגומרת עליהם, זה השקיה עודפת בכלל בצמחים, ודיברנו על זה כמה פעמים. נכון. אבל סחלבים הם אפיפיטים בטבע, הם גדלים על עצים. מה שאומר שהם מקבלים מי גשם בלבד כשיורד גשם, ושאר הזמן אין להם, גם אין להם אדמה שיקבלו לחוט מנה במשך הזמן. זה אומר שהם בעצם עמידים ליובש, וכשאנחנו משקים אותם בבית ומניחים אותם בקרי מים, אנחנו גורמים ממש בכמה ימים לריקבון ותמותת הצמח. אוקיי. מי שמת לו מהר זה או מזה או משמש ישירה שהוא יניח אותו בחוץ. מעבר לזה אין סיבה שזה יקרה, הם באמת צמחים עמידים. תשאלו במשתלה עוד הפעם לגבי התנאים לטיפול, למרות שזה פחות או יותר התנאים. אני רוצה לגעת גם בזרי פרחים, איך לבחור זרי פרחים נכון. אז גם כאן הכלל הזה תקף של פרחים סגורים ופתוחים. לוודא שהפרחים לא פתוחים מדי וכולם פתוחים, שיש גם חלק בתהליך של פתיחה או סגורים לחלוטין. זה מבטיח לנו באמת טווח ארוך יותר של ליהנות מהזר. ועוד טיפ חשוב לגבי זרי פרחים, ותמיד זה נכון, חורף קיץ בכל סוגי הפרחים, כשאנחנו מוקחים אותם בדרך הביתה, הם בעצם חשופים לאוויר. החלק התחתון שנוגע במים חשוף לאוויר. Okay. ועוד אוויר קטנות, בדרך כלל נצמדות שם שאנחנו שמים את זה במים, נכון. וחוסמות מעבר מים חופשי למעלה. לכן תמיד כשאנחנו מביאים פרחים הביתה, לעשות חיתוך כדאי עם סכין חדה או עם מזמרה, והלחסון כדי שהפרח יישב בגרטל שיוכלו להיכנס לשם מים, ומיד למים לשים. את הפעולה הזאת אם עושים אחת ליומיים שלושה, מה שנקרא מחדשים חתך ומחליפים מים, אנחנו ממש גורמים לזר לפרוח הרבה הרבה יותר זמן. כן, ואם לא עושים את זה, אז המים גם מתחילים להיות... נשים אחורים, נכון, ומסריחים. נכון. מעולה. עוד משהו קטן שרציתי להגיד, בדרך הצמחים שאנחנו קונים במשתלה, הם מאוד מפותחים ויפים, אבל הם מגיעים בעציץ הגידולי שלהם, שגידלו אותם בעצם בשטח החקלאי. להעביר אותם לעציץ שמתאים להם. זהו, בדרך כלל קטן, אז אפשר עם זה לגור איזה שבועיים, שלושה חודש, אבל לא מעבר לזה, כדאי להעביר ליותר גדול, וכבר לנצל את ההזדמנות במשתלה. ויש לנו זמן רגע רק להשקיה, איך משקיעים נכון? בקטנה, בקצרה, כן. כל זמן שלך אנחנו לא נוגעים, ברגע שהאדמה כמעט יבשה, רק אז משקיעים לרוויה, לא טיפלה. אני רוצה לראות מאזין אחד של התוכנית הזאת שלא יודע את הכללים האלה. נכון. הנה, רעיון אפילו טוב יותר ומקורי יותר ונעים יותר לקבל פרח או צמח או עציץ או סחלב וירוק יותר, וגם, אתה יודע, לא מייצר עוד השפע. נכון. אמיר עובדת, שיהיה חג שמח, שמח, שמח. לכולנו. ביי ביי.